היי לכולם, היום אנחנו הולכים להכין מרק עגבניות צלויות, אחד המרקים שאני באופן אישי הכי אוהב, מאוד מאוד טעים, קל להכנה, בואו נתחיל. כמויות המדויקות, כמו בכל סרטון, מופיעות לכם בסוף של הסרטון. בגדול, חוץ מהבישול עצמו של המרק, כל מה שיש לנו לעשות פה זה לחתוך את הירקות. אנחנו נתחיל בחיתוך של הבצל, אנחנו נחתוך אותו לקוביות, נשים אותו בקערה. נעבור לשומר, שומר באופן כללי הולך מאוד מאוד טוב עם עגבניות. כל פעם שאתם מכינים איזושהי רוטב של עגבניות, מנה עם עגבניות, אפשר להוסיף אותו. כאן זה איזושהי תוספת שלי, אם יש לכם ואתם רוצים להוסיף, מעולה, גם אותו חותכים לקוביות, שמים בקערה אחד עם הבצל, ושומרים את זה בצד. אנחנו נחתוך כמה שיני שום, נחתוך אותם לחתיכות גדולות בגלל שאחרי זה אנחנו מתקדים אותם ולא רוצים שהם יישרפו, וגם אותם אנחנו נשמור ונשים בצד. ונעבור לחלק הכי חשוב של המנה, העגבניות. גם אותם אנחנו נחתוך, במקרה הזה אני משתמש גם בעגבניות רגילות, גם בעגבניות שרי. תמיד טוב לגוון מכמה סוגים, זה נותן לנו עוד טעמים ומרקמים. בנוסף אני משתמש בגמבה, גם אותה אני חותך. החיתוך פה לא צריך להיות מדויק, אנחנו אחרי זה נכניס את זה לתנור ונבשל אותם טיפה. אז לחתוך אותם לחתיכות, את העגבניות שרי לחצאים, את העגבניות הרגילות לשליש פחות או יותר. כדי לקבל עוד אקסטרה של טעם, אנחנו נוסיף חתיכה קטנה של פלפל ירוק חריף, שליש פחות או יותר. המטרה שלנו פה היא לתת עוד טיפה טעם, לא לקבל איזשהו טעם חריף בתוך המרק. אחרי שנסיים את כל החיתוכים, אנחנו ניקח את הקרש, נשים אותו בצד, ונביא תבנית עם נייר אפייה מעליה. אנחנו נשים את הירקות שחתכנו, אך ורק את העגבניה, הגמבות והפלפל החריף. ניקח רוזמרין או טימין, מה שיש לכם זה מעולה, אתם יכולים לשים עוד שניהם או אחד מהם, טריים. נשים את הסווה טיבול מתחת לירקות כדי שהם לא יישרפו בתנור. טיפה שמן זית, או הרבה במקרה הזה, מלח, ואנחנו נכניס את תנור שחומה מראש על טורבו 230-250 מעלות. ולבינתיים שהעגבניות שלנו מקבלות צבע יפה וטעם מעולה בתנור, בואו נעבור להכנה של המרק. לבינתיים שהעגבניות שלנו בתנור, אנחנו נתחיל בטיגון של השומר והבצל. נשים שמן זית תמיד יותר מתאים בטח לדברים עם עגבניות, בטח דברים בסגנון איטלקי, ונתחיל בטיגון של הבצל והשומר. כמו בפעמים הקודמות, לתת לזה סבלנות, הצבע הזה שאנחנו נקבל הוא ייתן המון טעם למנה והוא ישדרג אותה משמעותית. באמצע הטיגון אנחנו נוסיף את השום, אם נוסיף אותו בהתחלה הוא יישרף ועלוי לתת טעמים מרירים למנה, ונמשיך את הטיגון יחד עם השום עד לצבע כזה פחות או יותר. לבינתיים שאנחנו מתגנים את השום, השומר והבצל, העגבניות שלנו נמצאות בתנור. אחרי 25 דקות, חצי שעה פחות או יותר, אנחנו נקבל עגבניות שנראות ככה. צבע טיפה שחום, אפילו טיפה שרוף, זה הוסיף לנו המון המון טעמים למרק. אחרי שהעגבניות תסיימו את הבישול בתנור, אנחנו נתחיל להוסיף את המרכיבים. אני מתחיל להוסיף עגבניות מרוסקות, הכי פשוטות מקופסת שימורים, לאחר מכן את העגבניות והפלפלים שבישלתי בתנור. טיפה סוכר, סוכר באופן כללי תמיד טוב להוסיף לכל תבשיל של עגבניות שאתם עושים. עגבניות יש בהם טעם טיפה חמוץ והסוכר מאזן את זה והופך את התבשיל לטעים יותר, את המרק במקרה הזה. אני מוסיף את המים ונותן למרק לרתוח. ברגע שהוא מגיע לרתיחה אני מנמיך את האש ומבשל אותו במשך חצי שעה 40 דקות עם מכסה סגור. שימו לב, עד עכשיו לא הוספתי שום טיבול מלבד המלח בחלק הראשון לפני שהכנסתי את העגבניות לתנור. הסיבה שלא הוספתי עד עכשיו שום תבלינים היא כדי שבסוף אני אוסיף את התבלינים ואקבל את הטעם הרענן שלהם לתוך המנה, והם לא יתבשלו במשך הרבה זמן בתוך הסיר ויאבדו את כל הרעננות והטעם הטרי שלהם. אחרי 40 דקות של בישול פחות או יותר אני אתחיל להוסיף את התבלינים. דבר ראשון שאני אוסיף זה חומץ בלסמי, כמות מאוד קטנה. למי שאין אי אפשר להחליף בחומץ אחר, פשוט אפשר לוותר על זה. פלפל שחור גרוס, פפריקה מעושנת, אפשר להוסיף, למי שאין, גם אפשר לוותר על זה או להחליף בכמות קטנה של פפריקה רגילה. מלח, מלח תמיד טוב להוסיף קצת, לטעום ולהוסיף לפי איך שאתם רגילים והכמות שאתם אוהבים. וחופן נדיב של עלי בזיליקום טריים. בסוף, תמיד אני מוסיף את המרכיבים האלה כדי לקבל טעם רענן ולשמור עליהם. אם אני אוסיף אותם בהתחלה, כמו שאמרתי כבר מקודם, הם יאבדו מכל הטעם ומכל הריח הטרי שלהם. טוחנים את המרק כדי שנקבל מרקם יותר חלק ומרק סמיך, בודקים אם חסר טיפה מלח, טיפה סוכר או פלפל ומוסיפים. וזהו, ראיתם כמה פשוט להכין את המרק הזה, הוא מאוד מאוד טעים והמנה באמת הכי מתאימה לחורף, מרק חם. שיהיה לכם הרבה בתיאבון.